אמא, גיא או כל מי שמתעניין, אני בבריסל עם התיק הגדול. כנראה שזה לא היה כזה חכם הטריק הזה, כי המלונות סביב שדה תעופה יקרים בטירוף, והם מתחילים השאטים לעבוד רק בעוד 6 שעות. אז לקחתי את הרכבת לתוך בריסל, נורא יפה פה, מסריח לי מהתחת מהטיסה, מגעיל לי, אני מחפש איזשהו מלון או משהו, אין לי מושג איפה אני. זהו, עוד יעלה לנו ביוקר הטריק הזה, אבל האנשים פה ממש יפים, המקומות נורא יפים, הכל נורא יפה פה. לא ממש רואים את זה. אז זהו, אני מסתובב לי עם המזוודה כמו אידיוט, אין לי שמץ שום מושג איפה אני, הולך לאיבוד, ביי.